שבו עסקים שלנו מחייבים התייחסות שיווקית מסיבית. עלינו להכיר את האופציות שעומדות בפנינו. על ההבדלים בין ערוצי החשיפה השונים, נדבר עם לילה בן הרוש, אשת יחסי ציבור. אז שלום לילה, ואני שמחה לארח אותך באסקים ומומחים. שלום, תורן, תודן. לילה, מה ההבדלים בין פרסום שיווק ויחסי ציבור? בעצם כשאנחנו מדברים על שלושת התחומים האלה, אנחנו מדברים על תחום שהוא אחד, יש לו כמה ענפים, שכל ענף הוא תחום בפני עצמו, והסילוב הכי טוב זה של כולם ביחד. ההבדל הראשון הכי גדול בין שיווק למעשה ופרסום ליחסי ציבור, שיחסי ציבור הם פעולה שמתבצעת לטווח ארוך, זמן ארוך. זאת אומרת, זה לא פעולה כמו פרסום שאנחנו קונים, שטח פרסום ובאופן מיידי משתפים את המוצר ללקוח. זה לא גם טלמרקטינג שזה שיווק ישיר או להכניס פלייר בתיבת דואר לבן אדם, שזה בעצם בוא תקנה את המוצר שלנו, זה מה שאנחנו רוצים שתראה. יחסי ציבור מדבר יותר על תוך קשר עם הלקוח לאורך זמן, ובעצם ליצור אותו איזשהו מצב של מערכת יחסים יותר עם הלקוח כאדם לאדם ופחות כמה שנקרא שוק שאנחנו משקפים לו באופן אישי. הפעולות של יחסי ציבור מתבצעות גם דרך תקשורת ההמונים, שנתפס בעיני רבים כלי שהוא יותר מהימן ואובייקטיבי. רוב פעולות יחסי הציבור הן פעולות שהן מאוד מאוד עקיפות. זאת אומרת, אם אני אהיה באיזשהו מקום מסוים, בניגוד לפעולה שיווקית, כלומר אני רוצה לפרסם איזושהי עבודה שלי, ואני אהיה בכנס מקצועי, אוקיי? כשאני אגיע לכנס המקצועי, ואני אעשה ניגש לאנשים הנכונים, ייתן להם כרטיס ביקור ביד, ויגיד להם, זה מה שאני עושה, דברו איתי. ביחסי ציבור, ההתנהלות שלי תהיה קצת שונה, אני אגש לבן אדם, אני אדבר איתו, והתעניין בו כבן אדם ובמה הוא עושה, אולי נחליף כרטיסי ביקור, אבל לא תהיה שם פעולה של מכירה יצירה בו לכאן, ואני רוצה שאתה תתנהל ממנו. זה בעצם ההבדל המאוד מאוד חיצוני, בגלל זה גם יחסי ציבור זה משהו שהוא הרבה יותר לאורך זמן, אבל הוא מוטמע בצורה יותר חזקה, או פחות פיק, אלא יותר משהו שעולה לאט לאט ובונה את זה. אז באמת, אם אנחנו צריכים, אני בעלת עסק ואני צריכה לבחור נתיב שדרכו אני אשווק את עצמי, האם בכלל כדאי לשלב בין מספר ערוצי חשיפה או שאולי לבחור בנתיב אחד ולהשקיע בו את הכל? הדרך היום היא לשלב בין ערוצי החשיפה. כל עולם האינטרנט שינה לנו מאוד את עולם יחסי הציבור בכללית, וגם את עולם השיווק וגם את עולם הפרסום. היום אין שום ברירה אחרת לכל בעל עסק, קטן או גדול, לשלב את כל הערוצים. הרבה פעמים יש בעלי עסקים קטנים אומרים יחסי ציבור זה רק לעסקים גדולים, זה לא בשבילי, אבל פעולות של יחסי ציבור הפסיסיות והפסיסות ביותר, זה כמו להקים דף ממוקד בפייסבוק ולהיות פעיל בדף הזה. זה יותר פעולה של יחסי ציבור, השלב השיווקי מגיע אחרי זה, אבל קודם כל אתה בונה לך את הקהל ובונה איתם איזושהי מערכת יחסים לפני שאתה מתחיל למכור להם. שיווק הוא הכרחי בשלב מסוים להתקשר ללקוח ולהגיד, אוקיי, יש לי הצעה בשבילך, אז בכל מקרה גם אם אתה עוסק ביחסי ציבור, אתה בסופו של דבר גם משיווק. ופרסום, פרסום היום יש לו הרבה עסקים, אבל ללא ספק זה משהו שבכל תקציב, בכל בעל עסק צריך למצוא אותו לאורך זמן, כי גם האפקטיביות של הפרסום היום, בגלל עידן האינטרנט, היא מאוד ירדה. זה לא אפקטיביות שהיה לפני 10 שנים, אם היית רואה מודעה בידיעות אחרונות בדף ראשי, זה היה יותר הרבה יותר הדים מאשר היום, כי היום פשוט גם העיתונות המודפסת ירדה וגם כמות הפרסום שאנחנו מתפרסים עליה בכל יום היא עצומה. זאת אומרת, בעיר כל בן אדם שהולך נחשף ב-24 שעות לקרוב ל-10,000 פרסומות סמויות ולא סמויות. אם הוא שם לב או אם הוא לא שם לב. נכון. אוקיי? שמשפיעות עליו. גם כשאנחנו חושבים שזה לא משפיע ואין שום... ושאי אפשר למכור לנו מה שאנחנו רוצים, זה טעות עושה את זה.
ועוד שאלה קטנה לסיום, האם יש, מה באמת היתרון ביצירת קשר ארוך טווח עם מי שמייצג את, מי שבונה את יחסי הציבור? מה, איזה יתרונות זה מעניק? מה היתרון ארוך טווח למי שיוצר יחסי ציבור לעומת פרסום ושיווק? היתרון הוא מאוד מאוד בולט, שלמעשה מסירים את התנגדויות המחירה של הלקוח. בתור איש יחסי ציבור, אתה קודם כל בא ונותן מידע. המידע הזה הוא מידע שאתה נותן אותו ללקוח, לא בשביל למכור לו, לא בשביל לגבות ממנו את התשלום מחר בבוקר, אלא לספק לו את המידע, הוא יבוא ויבחר. באופן טבעי, ליצור את המערכת יחסים הזאת, אם זה באימיילים, אם זה בטלפונים, אם זה ב-SMS'ים או בפגישות אחד על אחד, זה מערכת יחסים שלוקח זמן יותר ליצור, וזה גם הסיבה שאי אפשר לעשות יחסי ציבור בשבועיים. קמפיין פרסומי אתה כן יכול לעשות בשבועיים. אפשר לשלם סכום כסף ולרוץ עם פרסום. יחסי ציבור זה באמת משהו שהוא נבנה על הקשרים הבין אישיים, עם הלקוחות, עם העיתונאים שאנחנו רוצים לעבוד איתם, וזו פעולה שלוקח כבר כבר יותר, זמן יותר ארוך, כי אנשים זה אנשים, ולוקח זמן למה. לילה בן ארוש, אני מאוד מודה לך על הדברים האלו. תודה גם לך.